שלום לכולם, אנחנו בשיעור על אחוזים, אבל על הנחות. אז בואו נקרא את המשפט החכם קודם כל, הציבו לכם כל פעם מטרה בחיים. קחו את זה לחיים, תראו איך אתם מסתדרים עם זה, אם כן, ותתחילו. במבצע שנערך בחנות ספרים, ניתנה הנחה של 20%, שימו לב, 20% על מחיריהם של כל הספרים. אז יש לנו פה הנחה של 20%. א', לפני ההנחה היה מחירו של ספר מסוים 70 שקלים. מה היה מחירו לאחר ההנחה? אז כמו שלימדתי אתכם קודם, יש אפשרות לעשות את זה בשתי דרכים, אולי ביותר, אבל תעצרו עכשיו את ההקלטה ותנסו לפתור את זה בעצמכם. ועכשיו ככה. אני רוצה לדעת את המחיר באחוזים, המחיר באחוזים אחרי ההנחה. המחיר של הספרים או של ספר, לא משנה, באחוזים אחרי ההנחה. אז אני יודעת שלפני ההנחה, ההנחה הייתה 20%, לפני ההנחה המחיר היה 100%. אז אם אני אעשה ככה, 100 פחות 20% שווה ל-80%. אז אני יודעת שהמחיר של הספר באחוזים אחרי ההנחה הוא 80%. המחיר של הספר לפני ההנחה הוא 100%. אז נעשה את זה ככה, מחיר ספר לפני הנחה חלקי מחיר ספר לאחר הנחה, וזה שווה ככה. מחיר הספר לפני הנחה, אמרו לי שזה 70 שקלים. מחיר הספר לאחר ההנחה, אני לא יודעת, אני אסמן את זה כ-X, וזה שווה. מחיר הספר לפני ההנחה, אמרו לי שזה 100%, זה היה המחיר שלו, ולאחר ההנחה אני רואה שזה 80%, כי ההנחה הייתה 20%. אז יש לי פה משוואה, 100 חלקי 80, שווה ל-70 חלקי x. וכמו שאתם כבר מכירים את השיטה, אני אוהבת לעשות את זה בצורת, נפתור את זה בצורת x. זאת אומרת, רגע, בואו ניקח עוד פעם את הצבע הזה, הסגול, חזרתי, 100 כפול x, המונה של אגף שמאל כפול המכנה של אגף ימין שווה למכנה של אגף שמאל כפול המונה של אגף ימין. ואם אני עכשיו רוצה לבודד את x, אני אחלק את שני אגפי המשוואה ב-100, ו-x יהיה שווה, 100 חלקי 100 זה 1, 1 כפול x זה x, x יהיה שווה, פה אני יכולה לצמצם ל-70 את ה-0 וגם ל-80 את ה-0, ומה שכתוב לי פה זה 8 כפול 7, שזה 56. אז מחיר הספר, מה היה מחירו לאחר ההנחה? 56 שקלים. הלאה, בתום המבצע חזרו מחיריהם של הספרים למחירים המקוריים שהיו להם לפני ההנחה. בכמה אחוזים התייקרו המחירים של הספרים בתום המבצע ביחס למחירים שהיו בזמן המבצע? אז אני יודעת כבר, קודם כל תעצרו את הקלטת, את ההקלטה, ותראו אם אתם יכולים לפתור את זה בעצמכם. אז ב', פה זה היה א', עכשיו אנחנו בב', אני יודעת שהמחיר לפני ההנחה היה 70 שקלים. אני יודעת שהמחיר לאחר ההנחה הוא 56 שקלים, נכון? אני יודעת את זה מאלף, זה מה שקיבלתי. אז אני גם יודעת שאם אני מחלקת עכשיו את כל מה שכתבתי, אני אקבל באחוזים, אני רוצה לדעת, לאחר ההנחה זה היה 100%, ומחיר הספר בתום המבצע, אז זאת אומרת, מחיר הספר במבצע, מחיר הספר במבצע
באחוזים. וזה מחיר הספר בתום המבצע. בתום המבצע, אבל זה גם באחוזים. אז אני אקרא לזה X, כן? מחיר הספר בתום המבצע באחוזים, אז זה X אחוז חלקי 100 אחוז. ומה שיש לי פה זה X חלקי 100 שווה ל-70 חלקי 56. וכמו שראיתם קודם, מה שאני עושה, רגע, ניקח צבע אחר. כמו שראיתם קודם, אני אכפיל ב-X את שני אגפי המשוואה, אז ככה X כפול 56 שווה ל-100 כפול 70. אם אני עכשיו אחלק את שני אגפי המשוואה ב-56, וזה ב-56, אז X יהיה שווה, יש לי פה 7,000 חלקי 56. למה אני יכולה לחלק את זה? נאמר ל-7. אם אני אחלק ל-7, פה יהיה לי 8, ופה יהיה לי 1,000. אז זה שווה ל-1,000 חלקי 8. וזה שווה, אני אחלק את שני, גם את המונה וגם את המכנה ב-4 בהתחלה, זה 250 חלקי 4. אני אחלק ב-4, לא, חילקתי ב-4, זה 2. עדיף לכתוב את זה. רק רגע, אני אכתוב לכם את זה כאן. לחלק ל-4, ואת זה לחלק ל-4. ואז זה שווה 100 לחלק ל-4 זה 25, ה-0 נשאר, 250, 8 לחלק ל-4 זה 2, וזה שווה ל-125. אז X זה 125 אחוז, X זה באחוזים. אז בכמה, מה שאלו אותנו? בכמה אחוזים התייקרו המחירים של הספרים בתום המבצע? בכמה אחוזים? במבצע זה היה 100%. בתום המבצע זה היה 125%. אז 125 פחות 100 זה 25%. מה יש לנו כאן? יש לנו את מספר 2. אנחנו נסמן בו V. אז זאת השאלה הזאת, ואנחנו עוברים לשאלה הבאה. כן, יש לנו פה עוד שאלה. הנה, לקראת החגים, החליטו בחנות לנעלי ספורט להוזיל את המחירים. בחלון הראווה של החנות ניטלו שלטים. אתם רואים את השלטים עכשיו? זה השלטים שניטלו. 25% על כל נעלי הכדורסל ו-20% על כל נעלי הכדורגל. אלעד ויוסי הזדרזו לנצל את הוזלות המחירים והגיעו לחנות. אלעד בחר בנעלי כדורסל, זה אלעד. הוא בחר בנעלי כדורסל, מחיר הנעליים לפני ההנחה היה 180 ש"ח, מה מחיר הנעליים לאחר ההנחה? טוב, אז בואו נראה, רק שנייה, אני אקח את הצבע הירוק ונראה. אז יש לנו ככה, יש לנו מחיר לפני ההנחה, ויש לנו מחיר לאחר הנחה, נכון? אז אם אנחנו יודעים את זה באחוזים, אנחנו יודעים שהמחיר לפני ההנחה היה 100%. המחיר לאחר ההנחה היה 100 פחות 100 פחות 25% שווה ל-75%. זאת אומרת, המחיר לאחר הנחה היה 75%. מה היה המחיר, סליחה, מה היה המחיר לפני ההנחה בשקלים? 180 כתוב לנו. ולאחר ההנחה, זה מה ששואלים אותנו, זה ה-X שלנו. וכמו שאתם יודעים, 180 חלקי X
זאת המשוואה, שווה ל-100 חלקי 75. אני אקח את הצבע אדום בשביל להראות לכם איך אני פותרת את זה בהצטלבות. אני אקח את המכנה של אגף שמאל, אני אכפיל אותו במונה של אגף ימין. סליחה, כפול 75, לא כפול 175. כפול 75, וזה יהיה שווה למכנה של אגף שמאל כפול המונה של אגף ימין. עכשיו אני אחלק את שני אגפי המשוואה ב-100, זה ל-100 וגם זה ל-100, ומה שאני אקבל פה זה 100 חלקי 100, אז x שווה 180. אם אני אחלק את 75 ל-25 זה 3, 100 לחלק ל-25 זה 4, אז יש לי ככה, יש לי 180 כפול 3 חלקי 4. כמה פעמים 4 נכנס ב-180? זה 4, זה... אני אוריד את המסך. 4 ב-160 זה 4, ועוד 5 כפול 3, זה שווה ל-x, אז x שווה ל-135. אז המחיר הנעליים לאחר ההנחה, 135 ש"ח. ועכשיו, נעבור לבית. בואו נראה איך אנחנו פותרים את זה. בית. ליוסי היו בארנק. דרך אגב, אתם יכולים עכשיו לראות את הפתרון שלי, אבל אחרי שאנחנו נסיים, כדאי לכם, אני אקריא את בית וכדאי לכם לעצור את ההקלטה ולראות אם אתם יודעים לפתור את זה לבד. ליוסי היו בארנק 200 ש"ח. הוא רצה לקנות נעלי כדורגל. נעלי כדורגל. כמה אמרנו שההנחה שם בכדורגל? 20%. ההנחה על הכדורגל. אז הוא חישב ומצא שלאחר ההנחה חסרים לו 20 שקלים כדי לקנות את הנעליים. אז מה היה מחיר הנעליים לפני ההנחה? אז בואו נפתור את זה. מחיר לאחר הנחה. אמרנו 200 ועוד 20, 220, והמחיר לפני ההנחה, אנחנו יודעים שזה, אנחנו לא יודעים, אנחנו מסמנים את זה כ-X. המחיר לפני ההנחה היה 100%, והמחיר לאחר ההנחה היה 100 פחות 20, זה 80%. אז יש לנו ככה, יש לנו 80 חלקי 100 שווה ל-220 חלקי x. עכשיו ככה, אתם יודעים, קודם כל נצמצם את זה, 8 לחלק ל-10 שווה ל-220 לחלק ל-x. אתם יודעים בעצם שמה שאנחנו יכולים לעשות עכשיו זה להפוך את שני אגפי המשוואה, שזה יהיה ככה, 10 חלקי 8 יהיה שווה ל-x חלקי 220. מותר לנו לעשות את זה, אתם יודעים שאפשר להפוך, קודם היה לנו 8 חלקי 10 שווה ל-220 חלקי x, ומותר לנו להפוך. אנחנו משתמשים הפיכה הזאת גם באגף שמאל וגם באגף ימין. אז עכשיו, מה שאנחנו נעשה זה, אתם יודעים, בשיטת ה-X, אנחנו נכפיל 10 כפול 220 שווה ל-8X. נוריד קצת, נעלה את המסך, נחלק את שני אגפי המשוואה ב-8, 10 כפול 220 חלקי 8 שווה ל-X. 8 מתחלק, מה שכתוב לנו כאן זה בעצם זה 2200 לחלק ל-8 שווה ל-x. אם אנחנו מחלקים גם את המונה וגם את המכנה ב-8,
אז יש לנו, יוצא לנו X שווה, זה לחלק ל-4, זה 25, זה 275. X שווה ל-275. אז המחיר לפני ההנחה היה 275. זאת התשובה שלנו, וזה גם סוף השיעור.